חזרנו, אורי, תראה את הדבר הזה, גם במבט לאחור. הבית ברחוב בלפור עושה כותרות. ראש הממשלה החדש, בנימין נתניהו, יוצא עם רעייתו שרה לארצות הברית עם הילדים, יאיר ואבנר, ומטפלת צמודה. תקשורת לא מפסיקה לבקר את משפחת נתניהו על בזבוז כספי ציבור ויחס לא הוגן לעובדים. הערב יש לנו רעיון בלעדי עם שרה נתניהו, זו חדירה לפרטיות, היא אומרת לכתבנו ניצן חן. חודש ימים אחרי שנהייתה לרעיית ראש הממשלה, עמדה השבוע שרה נתניהו מול אש צולבת של התקשורת. פרשת המטפלת והאשמותיה כלפי משפחת נתניהו כבשו כותרות בארץ וגם בעולם. הגברת נתניהו, יאיר זכה שאת באת לקחת אותו כי אין מטפלת עכשיו, או שאת עושה את זה בתדירות גבוהה? כל יום. כל יום? כל יום. בבוקר ואחרי צהריים, אתה יכול לשאול כאן את האימהות. אני לא בן של ראש הממשלה. את מסוגלת להבין שהציבור באמצעותו התקשורת אוהב לצלם את הדברים האלו, שאת רואה בזה חטטנות? אנחנו מקווים שיום אחד תניחו לזה. זה חטטנות. בסוף השבוע החליטה הגברת נתניהו להגיב על הביקורת עליה, להעניק רעיונות לתקשורת. חודש ימים את חשופה לאור הזרקורים, הפרסומים, לפחות בשבוע האחרון, אינם מחמיאים. איך את מתמודדת עם זה? תראה, זה לא פשוט, ואתי אומרת שזה כואב. אני פשוט רואה את זה במידה מסוימת כהמשך של התנהגות, אני לא רוצה לעשות הכללות, אבל התנהגות התקשורת גם בתקופת הבחירות שנתתה לצד מאוד ברור, ולא היה בעצם שום ספק איזה צד היא לוקחת, והם לא חסכו מאיתנו שום השמצה ממני, מבעלי. זה ממשיך גם אחרי הבחירות. ואם... את באמת מאמינה שהתקשורת מתנכלת לך ולמשפחתך? תראי, יש כאן איזושהי מטרה מסוימת של השמצות, של השמצות שבנויות בעצם על שקרים, על בדותות, לא על שום דבר שהוא ענייני. אבל את ובעלך הרי חושפים את הילדים ואת התא המשפחתי בפני התקשורת בסגנון אמריקאי, אז למה את בעצם מתלוננת? תראי, זה באמת שטויות. הילדים שלנו הם לא גימיק. אנחנו לא חושפים אותם לשום דבר, הם פשוט הילדים שלנו. אנחנו הורים כמו כל אחד אחר, ויש דברים שכל הורה עושה אותם. לנו קצת יותר קשה, אבל אנחנו משתדלים, לפעמים גם בעלי מצליח להגיע לקחת את הילד מהגן. אני עושה את זה כל יום, מביאה אותו ולוקחת אותו. זה שהצלמים עורבים לנו בכל מקום, בפתח הגן או על גגות בתים, ומחפשים אחרי כל רגע שאנחנו מנצלים בשבת אחר צהריים לשחק עם הילד בדשא בגן המשחקים, זה לא דבר שהוא בהזמנתנו. את הרי פסיכולוגית במקצועך, פסיכולוגית של ילדים. את לא חושבת שיגרם להם נזק כאם, נזק לטווח רחוק? אני, קודם כל, אני חוששת. מצד שני, כל החיים שלהם הם לא רגילים. אנחנו משתדלים כמה שיותר, שוב, אני, שוב, גם כאימא וגם כפסיכולוגית, משתדלת לאזן כל דבר. יש דברים שהם לא תלויים בנו. גם לנו נשחק כרמטכ"ל, למשל, יש שני ילדים קטנים. זה מאחורי הקלעים. תראה, אנחנו לא מבקשים מהתקשורת להגיע אל הקלעים. הם מגיעים לבד. אבל... הילדים שלנו פשוט חיים את החיים הרגילים. אין כאן שום שימוש בילדים. אני שומעת את זה שוב ושוב, את הנושא הזה של שימוש בילדים, וזה פשוט לא נכון. זה אפילו מקומם, כי זה דבר שפשוט בעצם הוא חורג, גם אפילו מגבולות הטעם הטוב, כי בעצם מה הדרישה כאן, שנפסיק להיות הורים? ביום ראשון פוטרה המטפלת טניה שו מעבודתה, לפי טענותיה, משום שהיא הקדיחה את התבשיל ושרפה מרק. היא אמרה, את לא יכולה לשים כל הדברים בתיק, את צריכה לתת לי 5,000 שקלס and pay your phone bill and then you can, אחרי זה את יכולה לקחת את המזוודות. טניה שור טענה שכינית אותה רוצחת, שהכרחת אותה לשטוף ידיים בדרך כמעט אובססיבית, שפיתרת אותה בגלל שפיכת מרק. כל זה נעשה ברגע לרגע בלי שהיה לה אפשרות לארוז את החפצים. תראה, קודם כל יש כאן אוסף של כזבים ובדותות. אין כאן דבר אחד שהוא נכון. ואני חייבת פשוט להגיד שיש כאן דבר מצער מאוד, ואנחנו כואבים אותו מאוד, שכאשר אתה לוקח בן אדם ומכניס אותו אליך הביתה וחושף את החיים הפרטיים שלך, בעצם משתף אותו יחד איתך ומפקיד בידיו את הדבר הכי יקר לך, את הילדים שלך,
הוא מועל באמון שלך פעמיים. פעם אחת בעצם הטיפול בילדים, שהוא היה והחל להיות יותר ויותר קלוקל ולא אמין ולא יציב. ופעם שנייה, בריצה היסטרית, ברגע של פיתורים אל אמצעי התקשורת, על מנת להשיג כותרות וטובות הנאה. מה באמת המטרה שלה לדעתך שהיא פנתה לתקשורת? כמו שאמרת. תאוות פרסום? תאוות פרסום, נקמה וטובות הנאה. מאז נכנס נתניהו בסערה למרוץ הפוליטי בישראל, הייתה שרה נתניהו בתמונה התקשורתית. הזרקורים כוונו לעבר המועמד לראשות הממשלה, אבל שזפו גם את פניה של רעייתו. אולי הלקח שלך מן הפרשה הוא שהפתרון הוא להתמקד, להוריד פרופיל במישור האישי ולהתמקד יותר בענייני ציבור? זה מה שאני עושה. אני חושבת שחלק מהקמפניה ומההתקפות עליי, על העניין של הרמת פרופיל בעניין האישי, היא פשוט לא נכונה. מספרים שאת מעורבת ואולי מתערבת בקבלת החלטות של בעלך, במינויים למשל. זה נכון? שטויות. קודם כל זה לא מעניין אותי, ושנית זה לא העניין שלי. השבוע ביקרה שרה נתניהו את שרה נתניהו. זה היה בכפר הערבי מג'ד אל כרום. המארח היה סעיד מנה שקרא לביתו על שם רעיית ראש הממשלה. משפחת נתניהו מטבע הדברים תשמש בארבע השנים הקרובות דגם לחיקוי אצל משפחות רבות בישראל. את רואה את זה כך? תראה, מן הסתם אנחנו עומדים בעין הציבור. יש לבעלי תפקידים כבדים שמוטלים עליו ומשימות מאוד קשות היום, ואנחנו כולנו מאחלים לו הצלחה בדרך הזאת. אני לקחתי על עצמי משימות שקשורות לצדדים היותר אנושיים, לילדים, ובנוסף לכל התפקידים האחרים שלי שהם החשובים ביותר שלי כאימא ולקריירה האישית שלי שאני מתכוונת להמשיך בה. אתמול אחר הצהריים רפתה רעיית ראש הממשלה מעט נחת. קבוצה של מפגינות מהארגון נשים בירוק הפגינה מול ביתה לחזק את ידיה של הגברת הראשונה. יש כאן ניסיון לקחת כל דבר טריוויאלי על מנת להכפיש את משפחת נתניהו, וכך להכפיש את הממשלה, וכך להכפיש את כל המחנה הלאומי. שרה נתניהו, יש לך אפשרות לפנות לציבור ולומר את אשר ליבך על רקע הפרסומים המביכים. בבקשה. יש איזשהו רצון שלנו, בנוסף לתפקידים ולמעמד הציבורי שלנו, להיות גם אנשים רגילים, להיות הורים לילדים, וקצת לקבל איזה שהם הקלות בעניין הזה של החיתות הבלתי פוסק בחיים שלנו. אנחנו רוצים לחיות ככה, קצת נורמלי. זה too much. שרה נתניהו בלעדי לטלוויזיה הישראלית. 96, מדהים. 96, את אומרת. הרגשתם שזה 96, תגידו. הרגשנו שזה ארוך מדי, אבל הרגשנו שזה מאוד דומה גם לעכשיו. זה אותם טענות, גם של העובדים וגם של שרה, גם. ומה שמדהים זה 22 שנה חלפו, באופן מפתיע. בסך הכל חודש, נתניהו חודש בתפקיד, אחרי שהוא מנצח את פרס והבחירות, זה אחרי רצח רבין. ותשמעי, זה נשמע כאילו זה שודר אתמול בערב. כן, אבל יש כאן משהו שצריך לשים לב אליו. הרי בסופו של דבר, כל השנים האלה אחרי, אוקיי? ואותם טענות נשמעות, וגם כן אוספים, אחרי חודש אוספים כזו כמות של ראיות כנגד שרה נתניהו, זה נראה לי באמת חקירה. לא ראיות. אין כתב אישום. כן, אבל אנחנו פה כבר הרשנו. אז מה את אומרת שכבר אז התקשורת רדפה אותה כמו שהיא תראה? תראה, אני אומרת דבר אחד נורא פשוט. כל עוד אין לי איזשהו משהו מוכח על הטענות האלה, זה קצת מרגיש לי לא נוח. מצד שני, אני אומרת, 22 שנה לטעון את אותם דברים, ואת רואה גם את אותה עובדת שטוענת את אותם דברים שעובדים אחרים טוענים היום. אותי כאזרחית זה מעמיד באיזושהי סיטואציה שאני מתקשה, אבל אני גם מתקשה עם הרדיפה האינסופית הזאת את שרה נתניהו. אני רוצה לראות תוצאה סופית. אוקיי? אני לא מכניסה את עצמי ולא מרשיעה אותה בשום דרך שלי. קודם כל, זה די מדהים שהיא ישבה מול המצלמה. דרך אגב, היא דיברה באופן מאוד מאוד רהוט נינוח יחסית. לא, אבל אני לא אומרת שלא. אני רק אומרת שהיום אני לא רואה סיטואציה שבה היא מתראיינת בצורה כל כך ארוכה. דבר שני שאני רוצה להגיד, אולי היא עושה טעות שהיא לא מתראיינת. יכול להיות. יכול מאוד להיות שהיא הייתה יכולה לעורר אמפתיה, יכול להיות שהיא הייתה יכולה באמת לשנות את דעת הקהל, או לפחות אולי גם את התחושות שלה, אני לא יודעת. דעת הקהל המסוים. נכון, המסוים. אבל דבר שני שאני רוצה להגיד, זה הנעלם הגדול פה זה ראש הממשלה. גם היום כל הטענות על מה שקורה בבית, הרי היא
בעצם יש לה, אין לה הרי סמכות רשמית, אין לה סמכות פורמלית, אבל יש לה בעצם, היא נושאת באחריות לכל הדברים שקרו. וראש הממשלה הוא פשוט נעלם גדול בתוך הסיפור הזה, הכל בעצם נופל עליה, הוא כאילו לא יודע. אבל עושים את זה כל הפוליטיקה, אבל מי אמר שזה טוב? מי אמר שזה טוב? אבל את חושבת שראש הממשלה היה שם עכשיו רק משרה? ורטר בסוף השבוע האחרון, חשף שהגיע אליו אס-אמס בטעות, בזמנו מניר חפץ, שמראה שראש הממשלה ממש מעורב אישית בתגובות שאמורים להוציא לתקשורת בעקבות ההשמצות במרכאות כלפי אשתו. הוא מעורב, הוא יודע, חבל מאוד שזה גם לוקח חלק מזמנו להתעסק בדברים האלה, אבל הוא לא נותן את הדין בשום מקום, הכל עוד עליה. הוא מאוד נאבק בעניין הזה, זאת אומרת, הוא מאוד מאוד מנסה לשנות את ההתייחסות של התקשורת. אבל שיקח אחריות על מה שקורה אצלו בבית. ואיזה פעל לא היה... שיקח אחריות על מה שקורה אצלו בבית. ואיזה פעל לא היה מגן על אשתו, או אשתה הייתה מגן על אשתו. אני חייב להגיד שאם תיקח את הטקסט שלה עכשיו... כן. תיקח 100 איש, תוריד את התמונה שלה. כן, רק לשמוע אותו. יאמרו לך שזה נאמר אתמול, שלשום. האישה, אמרתי שהישראלים השתנו, היא לא השתנתה. כן. זה אותו תקליט שחוק על רדיפה חודש אחרי שהוא נבחר. אני כיסיתי את הבחירות האלה, היא הייתה בכל מקום. כן. חייכה כל הזמן, והרדיפה התחילה יומיים אחרי שהוא נבחר. ואולי הרדיפה גם לא הפסיקה? לא, אני רק אומר שזה ברור שמשהו פה לקוי בתפיסת המציאות של האישה הזאת. אבל אולי זה באמת היא שמה את עצמה בפרונט, כמו שזה אומר. אולי זה בגלל שהיא שמה את עצמה בפרונט כל הזמן. בלי ספק, אני נסעתי איתו כמה פעמים, אני חייב להגיד. זה שאני לא זוכר שמנהיגים, נשותיהם יושבות להם על הברכיים או על ידם, כשהם נוסעים לנסיעות חשובות ברוסיה או במקומות אחרים. היא דאגה להימצא בפריים 25 שנה, מאז שהוא נכנס. אני זוכר אותו ביום הראשון שהוא הגיע לליכוד, אחרי שהוא בא מהאום. היא הייתה יד ביד, והיא כמעט נדחפה לתוך הגוף שלו. כי כדי חלילה שהמצלמה, היו מצלמות קטנות אז. ולכן היא רצה, ולכן העניין הזה שמה רוצים מחיי. אבל את רוצה את המצלמה כל הזמן. ולכן אין המצלמה תפסה אותה, היא מדייקת, הרעיון הזה כאילו נעשה אתמול. אני חייב לומר, בהכירי אותה, בהכירי את בעלה, יש פה משהו לא בסדר. תחושת רדיפה לא מוצדקת. אגב, זה... שהתחילה מהרגע הראשון, היא נבחרה, היא מרגישה ככה ולא הוא. זה נורא מצחיק שאנשים באמת שנבחרים לתפקידים כאלה, זוהי לא שנבחרה לתפקיד, אבל זה באמת בעלה שנבחר לתפקיד. ולו היא לא הייתה רוצה, הייתה נוהגת כמו סוניה פרס, אבל אני אומרת דבר נורא קטן, אנשים כאלה שאומרים, תניחו לנו, זו באמת הבדיחה הגרועה ביותר. טוב, ותודה רבה בינתיים, אנחנו צריכים ללכת הלאה עכשיו לתיעוד מיוחד. שידרנו אותו באחת מתוכניות מבט לאחור, ביקשנו ממי מזהה את עצמו ליצור איתנו קשר. את התמונות האלה מצאנו עמוק עמוק בארכיון של רשות השידור, בעצם חומרי גלם, מעולם לא נערכו לכתבה. אז מה, יש שם לוחמי צהל בתעלה, 3 שנים אחרי מלחמת ששת הימים, בעיצומה של מלחמת ההתשה, לוחמים מנהלים חיים בתוך המוצבים, המעוזים, כשהאזור כולו מופגז בלי הפסקה. הנה ראשית הכתבה של מוטי קירשבאום, תראי. תנתה בישיבה. אנחנו עדיין נלחמים. ומרגישים את זה יותר. אתה יודע, בזמן המלחמה, הרגשתי חודש לפני המלחמה, היה מצב מתוח, והרגשתי את המתיחות הזאת, והייתה מלחמה, וזה נשטף, כל ההרגשה הזאת. ירד. עכשיו פתאום אני 3 שנים אחרי מלחמה, חי ככה בקווים וגם פה בתעלה, אז מרגישים את זה, מרגישים את זה שאתה חודש פה וכמה ימים בבית, כל פעם אתה יושב פה עוד ועוד ועוד ועוד, ואתה מסתגל פה לחיים האלה, לחיות פה בבונקרים ועקוב, זה מלחמה. עכשיו אם זה מלחמה לא לקידום כוחות, לא ל... זה אני לא יודע, אבל זה מלחמה שאני מאבד חייל או שאני מאבד חבר, ומרגישים את זה ורואים את זה כל יום, אז זה באמת מלחמה. ואולי זה מלחמה יותר קשה, כי זה מלחמה שאתה... זה מרגיז. כי מת לך מישהו ונופל לך פגז, ואתה לא רואה את אויב, או רואה את אויב ואתה לא יכול להחזיר, ואתה צריך לשבת בשקט ולקבל משהו נותן, ואתה גם מצל... כן מחזיר. אני יודע, לפני שאתה יורד לקו, אתה זוכר ינקו? נו. אתה... דיברנו עם החיילים, יושבים, מדברים עם החיילים. ואתה מתחיל לחשוב, אתה מסתכל על כל הציבור ואתה מתחיל לחשוב מי יפצע ומי יהרג
ואתה יודע טוב מאוד שאתה יורד את תקופה ארוכה, שזה חייב להיות מישהו, או כמה אנשים, ואתה יודע את זה טוב מאוד. וזה מין הרגשה כזאת שאתה ממש לא טובה. מרגישים את זה. תעניין לו. זוכר אני שהתקדמנו בסיני, קיבלנו עזרה מכל הרצות אחרי מסך הבזל להפסיק את התקפה. אם לא, נתקו יחסים דיפלומטיים. אם מחשים המרוסים הקומוניסטים נתקו יחסים. ההונגרים נתקו, היוגוסלבים נתקו. כל הכבוד לרומניה, שהרומנים שמו שאנחנו מתקדמו לנו חבר יודעים, תמשיכו להתקדם, אנחנו הרומנים איתכם, רק תשאיר לנו קצת שאלה. בקשר למלכת אמבטיה, אז אני לא חושב שאפשר לראות את זה בתור כלל, של השקפת קבוצה גדולה בעם על המלחמה. יש שם נניח הקטע הזה שהוא נותן, אם אתה רוצה למות, לך תהיה טייס או משהו כזה. זה השקפת עולם של המחזאי, ואולי של עוד אותן קבוצת סטודנטים או התלמידי תיכון האלה שכתבו לגולדה. הם פשוט לוקחים את העסק הזה מנקודת מבט לא נכונה. האם אתה, שראית את הצגה, נפגעת ממנה? אני אישית לא נפגעתי, כן, השאלה היא למה אתה מתכוון נפגעת, אבל היו דברים שהרגשתי שזה לא נעים לשמוע את זה. שאלה מה זה נפגע, ברור שאנשים שזה יותר קרוב להם, כן, אם יש להם איזה קורבן במלחמה הזאת, אז זה יותר כואב לשמוע. בן אדם לומר ברחוב שלא מסכים לומר שההצגה תועלה. אז זה פשוט מאוד, הוא חושב על, חושב על האנשים שבכל אופן שומרים עליו. הוא חושב שאלו בכל אופן שעשו את ההצגה, האנשים חושבים עליהם, האנשים שברחוב חושבים עליהם, שאלו גורמים לזהו, להתשה. זה למין דיפרסיה כזאת. תראה, כן. בטוח שזה אספקט, אנחנו לא יכולים לבטל, זה אספקט של מלחמת ההתשה. רוחות היער, נושות תורי פלדה, גם בנימין אימנו פה וגם יוסף. חוכב בית לחם מנצנץ בירי הדר, גם החלוץ אימנו וגם המאסף. מה אתה אומר? אני חושב עוד שנים רבות. אני חושב שזה... שנים רבות? כן. מה העניין? לא שומעים, תעלה לטלפון. תעלה שם על הטלפון. אני לא יודע. סגן אבי רוזנברג. סגן אז, נכון? נכון. מפקד המעוז. נכון. איך הוא נקרא המעוז? קוברית. אוקיי. זה, המעוז הזה ישב בפתחה של גם המער הקטן וגם המער הגדול. כן. וזה הפריד בין הגזרה הדרומית וגזרה הצפונית של התעלה. ואתה מפקד המועה, זה כמה חיילים הם ב... אני לא זוכר. בעשר הגודל. 20 ומשהו, 30 ומשהו. כן. היה שם תפ"א מחלקת טנקים, פטרונים, מחטיבה 401, בסוללות של 120. מילימטר. אבל היה שם גיהנום. בואו נשים את הדברים על השולחן. מלחמת ההתשה, לא מדברים עליה הרבה, אבל מה שעברו שם חיילים זה יום ונורא. זה ישיבה תחת הפגזות ארטולריות, שטוח מסלול ותלול מסלול. אתה לא יכול להישאר בעמדה, כי הטפחים הם נורא קצרים, הם מצרים עולים עליך. אתה צריך לצאת החוצה. ואיך שאמרתי ברעיון הזה לפני הרבה מאוד שנים. אתה זוכר את הרעיון? אני זוכר פחות או יותר שמוטי קירשנבאום הגיע. כן. וציון לשבח היו לו
גדולות מאוד, כי זה היה מאוד מסוכן. פחדן הוא לא היה, זה מה שאתה אומר. פחדן הוא לא היה, זה היה מאוד מסוכן. והיו יורים עליך ארטילריה במשך שעות. כן. והמצרים עולים עליך. מכעיס שאף אחד לא דיבר על המלחמה הזאת, כמעט לא דיבר על המלחמה הזאת. אז, וגם אחר כך. כי הוא לא סקסי. כן. מלחמה לא סקסי. אבל לא רק שלא דיברו על זה, היה את מלכת אמבטיה, היה כל מיני קריאות כנגד. גם שם החיילים מדברים ומרגישים הרבה מאוד כעס על מה שקורה. אנחנו היינו צנחנים. אנחנו יושבים ועושים מה שאומרים לנו לעשות, ועושים את זה בצד הטוב ביותר. זה 890. זה 890, כן. אבל היה איזושהי תחושה של שהציבור לא מעריך את מה שאתם עושים? לא, הייתה תחושה שאנחנו צריכים להחזיק את הקו הזה, ואם המצרים יעלו עלינו, הם ימותו שם. ככה זה היה. תגיד, איך חיים עם הסדר הגודל של הנפגעים? אפילו מספר הנפגעים לא ברור במלחמה הזאת. כל שבוע היו הרוגים, לפעמים עשרות הרוגים. זה היה מלחמה נוראית. הסדר לילה היה גיהנום. ירו לך כל הזמן, הפגיזו אותך, ואם לא היית בחוץ, המצרים עלו עליך. כן. וזו מלחמה שאפילו להכניס אוכל ומים הייתה בעייתי. היה צריך לצאת מהמעבר המיתלה, לבוא זחלמים עם ליווי טנקים ולהכניס אספקה. והחיים בתוך המעוז? החיים בתוך המעוז. ראינו אפילו הופעה של זמר, לאון ורדימוני, אלה שגורים לו. זה אני לא זוכר כל כך, אבל החיים בתוך המעוז מאוד קשה. חום אימים. כל התנוגות של סיני, זבובים, היגיינה מאוד לא טובה ולא מקובלת בצהל היום. היו פיזיים מאוד קשים, וגם שהיו קוראים מקרים של נפגעים, פינוי הייתה מאוד בעייתי. וכמה אתה היום, אבי? מותר לשאול. אני בינואר התשיעי, 72. וואו, אז קודם כל השני, כן, 72. כשאתה רואה את התמונות האלה, מה זה מעורר בך כשאתה מסתכל על על הצילומים האלה מאז? את האמת? להגיד את האמת פה? האמת, בוודאי. פעם היה צהל, היו חיילים, לוחמים, מפקדים לוחמים. ידעת, לא משנה מה שיזרקו עליך, אתה תעשה את המשימה, והיה לך גב. תראה, הבאת לכאן אלבום, זה קורס קמנים, נכון? נכון. קציני מודיעין. והלכת עם, יחד איתך, יש פה חבורה של אנשים מאוד מעניינת. מי היה איתך בקורס? היה הרבי, יעקב עמידרור. כן. היה ראש הממשלה שלנו. היה בן ארצי. בנימין נתניהו עושה כאן את הקורס קמנים, קציני מודיעין. כן, כן, כן. ויתום. אהוד יתום. אהוד יתום גם היה כאן בקורס הזה. קורס קמנים, כן. ואלוף משנה אחד היום בשם רובי פלד. אוקיי, כינוי רובי בבי. אנחנו מיד סקרנים, תגיד, נתניהו, איך הוא היה שם בתור חבר לקורס? תגיד, ספר קצת, מה? איש מאוד חכם, מאוד מבריק, כל הציונים מאה. בואו נסתפק בזה. כן? אתה לא הולך את זה. בואו נסתפק. שר נתניה עוד לא הייתה בקורס הזה. אתה אומר שאז היה תחושה שיש גב, שיש לך, שהצבא הוא צבא. אתה חושב שאנשים היום יש להם פחות מוטיבציה? שהם פחות מסורים למטרה? תראי, השתנה דור, השתנה המורכביות של האימות שלפנינו, אבל התפקיד של צבא זה להכריע את האויב. כן. מישהו פעם אמר, אם אני יכול לצטט באנגלית, If you don't believe in victory, you won't be victorious. אם אתה לא מאמין בניצחון, אתה לא תנצח. אז קודם כל אתה צריך להאמין בניצחון. אני חושב שקצין זוטר בימים אלה, הוא עשה החלטות, החלטות בשטח, הוא לא היה צריך... אז אתה מדבר. אז. כן. הפעלת את כל הכוח שיש לך. היום צריך להתקשר לפרקליטות, זה מה שאתה רוצה. בדיוק, בדיוק. טוב, אנחנו רוצים להודות לך על השיחה. תודה רבה לכם. תודה רבה על מה שעשית, כן, כל כך הרבה שנים. תודה רבה לך, אבי. תודה. תודה רבה. עכשיו אנחנו עוברים להפסקה קצרה, ומיד אחרי הצילומים מרתקים של להקת כוורת לקראת מופע חדש. מיד קוראים.
השני שלך אחרי צבא. אתה כבר לא מסתפק באובייס. חיים, אח שלי, אוהב אותך, אוהב אותך. אני אוהב אותך. צריך להסתובב בו. זה ככה. טיול אחרי צבא, עונה חדשה, בקרוב. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. בפעם הראשונה. The Camping Trip Festival is taking place in Woodstock, New York. Hasidic hipsters are shaking up the music industry. כאן 11 מביא לכם את הסיפור של לא יאמן על המהפכה במוזיקה החסידית. חסידיסטוק, סדרת תעודה חדשה, בקרוב. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. קציפה ממי ים. זה אוכל למחשבה. אנחנו הבאנו משהו אחר לפלאפל. אתה איזה קרה פוס למה? זה קרה אובר עיניי בקטע מפחיד. Looks like a word for Mars. אני גאה לייצג את האוכל ישראלי. אני ישראלית. אנחנו על המפית עם השף ברק יחזקאלי. בקרוב תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. אנשים הם רגשי יותר, הלב שלהם יותר חלש. אתה רואה שמורידים את הרסטים ללוחמות. בנות לא צריכות להיות לוחמות. לא רואה בחורה שמסתערת והורגת מישהו. יחידה מעורבת, בקרוב. התוכנית בחסות. מסי יכול להתפשר על הפנסיה שלו, אתה לא. גם בפנסיה טוב שיש מגדל מאחוריך. טוב, הם הדבר הכי מרענן, נכון? בוודאי. אין ספק, הכי מרענן שקרה לנו לאחרונה. חבורה של צעירים חסרי מנוח עולה על הבמה לייצר רוק וגם להצחיק. החיבור אולי הכי מוצלח שהיה אי פעם בין מוזיקה לשטויות. להקת כברת המופלאה לקראת תופע חדש, צפוף באוזן, עמוס ארבל הלך לחזרות והנה התיעוד. מיקו, תודה. ערב טוב. אני רוצה להציג את המקהלה הבינלאומית שלנו מרומניה. המקהלה מצליחה מאוד ברומניה, קיבלה הרבה מחמאות. הייתי רוצה גם להציג הרבה מאוד מחמאות, להציג את המנצח שלנו, חוליל לומברטה. השיר נקרא טולולולולולו. בבקשה. בעברית. בעברית, לילה לא. אני כזה זה שכזה אומר, חבר'ה, להיות ב-12, דברים כאלה. אתה גם כותב. וגם כותב. להורים וגם ללהקה. כללית, דני כותב את רוב החומר, ואני עוזר לו במילים, בחלק גדול מהטקסטים. אל תלך.
אפרים, אל תעזוב אותנו. אל תעזוב, אפרים. לבד. אפרים, אל תלך, אפרים. אל תלך, אפרים. אפרים, אל תלך, לשום מקום. אל תלך. אספנו את עצמנו, הבאנו חברנו, ולא אמרנו מי ומה. בדרום, בצפון, או במרכז, שכרנו קצת שמיים, דמעות הביאו מים, פתחנו ארץ חדשה. עכשיו, יש כאן סולו של יצחק שפשוט לא יוצא מספיק, אז בוא נעשה את זה שוב. בעולם כל כך קשה להתבלט, זה לא יפה, להתחבר כאן ולנצח לא נצא. תומי, איך זה יצא? לכיפק, יופי. כמה הופעות כבר היו לך? הופעה אחת, אני חושבתי. טוב, מה אתה רוצה? יכול להפריע? כן, אתה לא יכול להפריע. אני שמעתי שאתה זמר, ואני רוצה ללוות, אני מנגן על כלי כזה. אתה צריך? זה אולפן? טוב, בבקשה, אתה רוצה... אני יודע לעשות. טוב? כן, בסדר, סבור שבוע הבא. אין לנו כסף עכשיו. טוב. דני, כמה זמן עבדתם על ההצגה? אנחנו עבדנו בערך חצי שנה. כל כך הרבה זמן? כן, זה הרבה זמן. להתחשב בזה שעבדנו. מה עושים בכל כך הרבה זמן? אנחנו, חלק מהזמן זה כתיבה כמובן, והיינו בחזרות, היינו בגבעת חיים, בקיבוץ, סגרנו את עצמנו לשלושה חודשים, לא יצאנו משם. מה זה נותן? נהיינו חברי משק. שקט! אחד. אופיים, אחריך, לסמן את זה. אוקיי, תן לנו באיזה ספירה ואיך אתה רוצה להתחיל את זה. יש לך תוכנית יחיד? יש לי תוכנית יחיד, אני מופיע לבד כבר הרבה מאוד זמן, אני מאוד בודד בכלל, באמת, יש לי בדידות, אני מופיע בסגנון הבודד השותק, זאת אומרת, אני עומד על הבמה לבד, גם באולם אני לבד, זאת אומרת, אני הולך באולם בין הכיסאות הריקים ושר לסדרנים. הרעיון שצפוף באוזן זה יותר עניין של פשוט צפיפות מבחינת אינפורמציה, הרבה קורה, הרבה מלל, הרבה שירים. ולכן ההרגשה הזאת של צפיפות. טוב,
זה עוד משהו שלא השתנה. כוורת מצליחה. אז היום, איפה שאתה לא תשים אותם, נכון? זה ילדים, זה ילדים. המוזיקה שלהם נצחית. אני חושבת שלהשמיע את זה היום, להשמיע את זה אז, ראינו כמה אנשים הגיעו ואנשים צעירים הגיעו להופעות האחרונות שלהם. יש הסבר ללמה? קודם כל, יש פה משהו שזה קטע אכזרי מאוד. כן. כי פה אתה רואה מה הזמן עושה לנו. הוא שוחק אותנו עדק. כן. כי אתה פוגש אותם היום, והם לא נראים כך. כן. אנחנו מקשיבים. אנחנו לא. כולנו, אני אומר, זה קטע אכזרי. שהם לא ידברו עלינו. אתה צודק. אני קראתי את אורי לפני 40-50 שנה. הוא נראה קצת שונה. אבל... הוא רק אורי את השפם. רק את השפם. רק את השפם. אבל עוד דבר, הייתה מוזיקה אז, בשנות ה-70, שכולנו אהבנו אותה, בלי חלוקות, בלי מגזרים. נכון. הייתה משהו קונסנסואלי. נכון. הם היו, כולם אהבו אותם, נכון? כן. אתה היית פה איתנו? הייתי. לא יודע. זה ב-1975 צולם, העניין הזה. אני הייתי בת שנה, אבל אני חושבת שגם יש איזשהו ניסיון. רומנטיזציה. בדיוק. אני מאוד אוהבת את כוורת. אנחנו שומעות כוורת בבית, אני והבת שלי, והיא בת 3.5 והיא שומעת, והיא מכירה את השירים שלהם, והיא גם עושה ביוטיוב את השירים שלהם, הכל בסדר. אבל יש אנשים שלא, ואנחנו נורא אוהבים להתאפס למקום הזה, אולי כדי להשאיר את עצמנו צעירים לנו. מי שלא, לא נחשב בכלל. כוורת זה קונצנזוס. לא, אבל כל הזמרים כמעט משם המשיכו הלאה ופיתחו קריירות עצמאיות. כלומר, אנחנו רואים אותם, אנחנו מכירים. אנחנו מכירים את אפרים שמיר, אנחנו מכירים את גידי גוב, זה כאילו אתה מתחבר. אבל גידי גוב היום ששאלי חבר'ה צעירים, גידי גוב יהיה מוכר להם. תראי, גם גידי גוב אנחנו מכירים. זה עוזר, בכלל. קודם כל, הקונצנזואליות זה משהו שמאוד קשה להשיג בחברה הישראלית. נכון, ובטח ובטח היום. ואני חוקכת בדעתי, שואלת, יש גם מוזיקה, זאת אומרת, המוזיקה הקונצנזואלית היא בהכרח חייבת להתעלם מכל הפוליטיקה, כי ברגע שהם יכניסו איזשהו שבב של אמירה פוליטית, הם לא, לא, הם לא. הכניסו, הכניסו. מה את מאוד? זו השאלה שלי, אני לא זוכרת. לא אז בשירים ההם, הם מכניסו. אבל אתם מרגישים שמשהו במלל למשל השתנה בתוכן של השירים, שהשירים הם יותר עמוקים, כי הם... עוד דבר, היום אני המוזיקה המזרחית, בוא נגיד היא השולטת בכיפה. זה לא. המוזיקה הכי שטחית. לא, הכי אבל השפה, השפה מאוד יפה, כאילו אין שפה להיות בעברית אחד. זה שטויות, זה לא, אין פה עומק. זה נונסנס, קלאסי. נונסנס. כן, בדיוק. אבל היום המוזיקה המזרחית, תשמעו, זה לא, זאת נחשבת, היום, בעידן של ימינו, זאת נחשבת מוזיקה אשכנזית. אה, זאת מתכוונת? כן. אפרופו זה, תראו עכשיו את הסיפור הבא, אנחנו פחות או יותר סיימנו נושאים של בת לאחור לערב, נחזור ביום ראשון, במרכז התוכנית, בחירות 1981. השד הדתי רץ חזק. דודו טופס קורא לנו צ'חצ'חים, וראש הממשלה והליכוד נותן לו בראש, חבל על הזמן. הנה קטע בשבילכם. הצ'חצ'חים הם במצודת זאב, הם בקושי שין גימלים, כאן, זאת אומרת אמש, נמצאים החיילים ומפקדי היחידות הקרביות. עכשיו אני אספר לדודו טופס, השוטר הזה תפקיד, למי הוא התכוון. בני עדות המזרח שלנו היו לוחמים גיבורים גם במחתרת. אשכנזי, עיראקי, יהודים, אחים, לוחמים! אין על הנאום הזה משפט קצר של כל משפט אחד. לסכם את זה, זה משהו ענק, פה. ואני חושבת שהוא לא, בעידן של 2018 הוא לא טעם. זה לא פחות מופע. אני חושבי והיה מנהיג לא שעומד וכאן אומר את זה. האמת היא שהייתי בכיכר, בבקשה. לא, אני פשוט אומרת, אני לא ליכודניקית, אבל אני חושבת שהליכודניקים שלא מתגעגעים למנהיגותו של בגין, זה תעלומה. אני הייתי בכיכר, תחילת ימי כעיתונאי,
זה היה מופע, זאת אומרת, הלם. כן. האנשים, הפנים שלהם התאבטו מרוב הקריזמה שלא נשפחה. כן. הלכה קילומטרים לתוך תל אביב, והדביקה את כולם. אגב, תוכנית תראה גם את פרס בבית שמש, אתה בוודאי זוכר את הקטע. גם שם הייתי, נשכח. הייתי, ועוד, הפוך לגמרי. פרס עורר שנאה שקשה יותר. אנטגוניזם. היה כמעט ניסיון רצח שם. היכו, זרקו עליו כל מיני דברים. וזה היה משהו הפוך לגמרי, באותה תקופה שם. יהיה מעניין ביום ראשון. אז זהו, אתם חייבים להסתכל על התוכנית ביום ראשון, כשזה יהיה הנושא... זוכרים? טוב, אפשר לשכוח אותה. תודה שבאתם. אז תודה רבה. בחירות 1981, אם כך, ביום ראשון, עד כאן מבט לאחור, שיהיה לכם סוף שבוע טוב. להתראות. טוב.